מסוגלים להחליט. ויאן גילן יכול ללמוד מהם. אז חברים, שיהיה לכם היום בהצלחה בערב. בואו נשמע משהו ממה שאתם... אנחנו לא נוכל לבוא, אבל... כן, חבל, סידרנו לכם VIP והכל, בגלל שידור קטן. בדיוק. אולי תבואו משם. בהצלחה לכם היום בערב. תודה רבה. אז השיר שנעשה נקרא בן המלך. המלך יצא אל הדרך, לקח איתו טיפ וריח של ים. בינתיים שחה לו במים, תכנן שישיר כשימצא יבשה. כינורות חבורת צמרות, בראשו הן שרות, זה יהיה נהדר. אבל היום הוא מביט מחלון על תקוות משלשום, כי הוא עדיין לבד. אולי בחלום יש ארמון מזהב. אולי בעולם האקורד המושלם. Oh, oh. קצת מחנק במרחק כל כך דק של דמעות שמחק, הוא הגיע לשם.